Mhm. רק ברחוב את הצלע, אנחנו קוראים מסתפוזים, כי זה טעום, מתוק. זה מתוק? כן, זה טעים. ואתה שותה את זה? שם. תפוחים רק, כל ספטיה. קונים תפוחים, יש אבל תפוחת הספטליה. יש? ויש גם דשה, בואו לכין דשה. כדי ספטליה, מכנים לי דשה, סבא יוני וספטליה, ובואו נכין דשה. בואו נכין דשה. עכשיו? אנחנו שסבא ויוני וסבתא לאה הכינו לך. מי הכין לך עכשיו דייסה? אבא. בשעה 7 בערב? אני רוצה הכל רוצה לשים בפיתות. הכל רוצה לשים בפיתות. מה למשל? רוצה להוסיף קצת בשר. מה עוד? קצת עגבנייה ומלפפון. נשמע טעים מאוד. מה עוד? קצת לחם. את כל דברים, סליחנו כאן אנחנו מדליקים לראות. החנוכיה מגיע. החנוכיה מגיע. חנוכה הבת שלי נרות בחנוכיה שלנו ואוכל שוקולד. חנוכה זה חג השוקולד?